אחרי יום עשיר ביותר באלף אלף קרמיקה, אני חייבת להגיד שיצאתם מפה, עשינו סדנת חומרים מדהימה. היינו במקום אחד, איך הכל מתקבל ומתכתב יפה, ככה שהלקוחות הולכים לצאת בראש הכי שקט שיש. האמת שלמדתי היום על טכנולוגיה חדשה שלא הכרתי, על הננו, שבעצם מאפשרת לקבל ברזים שלא מתקלפים, אפשר להשתמש בחומרים שרוצים. חידש לי הרבה. הידעתם שלא כל ניאגרה מתאימה לכל אסלאן? למדנו את זה עכשיו, יש חברות שלא מסתדרות עם חברות אחרות. זה היה אירוע מחכים ומלמד. מה אני לקחתי? זה דיוק. קיבלתי פה המון ויטז, ממש הפרטים הקטנים, וזה היה לי כיף, וזה היה לי עונג, ורואים כמה אתם מקצוענים. לדעת שיש ספק שאני יכולה להגיע אליהם לקוח, והוא נתן לי שירות מקצועי, תמיכה, ושירות לא רק בזמן המחירה, אלא גם אחר. אני יודעת שיש לי אמא ואבא לפנות אליהם. איזה כיף לנו. אנחנו בבוקר מעצבות של קהילת מאפיס למאה באלף אלף קרמיקה. והכרנו את גליה מהממת, מקום מאמן, בוטקי, עם שירות מדהים. התרשמנו המון מהמגוון, מהטרנדים. אז תודה לך גליה.